לוחמי כפיר נלחמים בטרור בכל יום, במצבים מורכבים. אני רועי עדין, ובאתי לראות מה באמת קורה, בחטיבת החי"ר הגדולה בצה"ל. אנחנו, פלוגת החוד של גדוד נחשון, עושים למטווחים. קצת להתמקצע, לשבור שגרה. מטווחים עם נוף כזה. תראה איזה יופי, עשר, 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 עשר. מה יש לך להגיד למלשבים בבית שרוצים גם להשיג 95 במקצה כזה? חבר'ה, לא לנשום שאתה יורה, זה הטיפ הכי טוב, תאמינו לי. וואלה, פטרים! לחיים, לחיי כפיר. לחיים, לחיי חוד העיקרים. וואו, לא יכולתי להגיע למוצב נווה יאיר בשעה יותר יפה. דבר ראשון אין על כפיר. מבסוטים, דואגים לפלוגה, הכל נקי, הכל מצוחצח, הפסד עם מעצרים. לוחמי גדוד נחשון, כמו שאר הכפירניקים, מתמחים בלחימה בשטחים בנויים ומורכבים. בעזרת טכניקות הירי והפריצה הייחודיות, הם מצליחים לתפוס מחבלים בתוך כפרים עוינים, לנטרל כלי נשק בלתי חוקיים, וגם להחרים כספי טרור. זה משהו שאי אפשר לשמור על המדינה, לשמור על ההורים שלי, על אחים שלי, חברים שלי. אתה מכיר חברים לחיים בשירות הזה. ויש פה גם הפלוגה שלנו, עולים חדשים מרוסיה, ממרוקו, עלו במיוחד רק להיות מי שמשרת בצבא. מי שרוצה באמת בשירות שלו להגיע לחתירה ולמגע נגד ההסתות והטרור ביהודה ושומרון, זה המקום. כפיר. זה ממש להסתכל על האויב הלבן של העיניים. אני נכנס עכשיו לרכב, אנחנו נוסעים לצומת חלמיש, למשמרת, בואו נראה מה קורה שם. מטרתנו בעצם להגן על יישוב חלמיש ויישוב נווה אחי. צריך לבדוק ולראות שהרכבים הפלסטינים לא ייכנסו ליישובים האלה ויעשו סחרי הפיגוע או משהו. לראות גם את הרכבים, לראות שאין להם את המטרה או כלים או את הכתבים שיכולים לזרוק לאורך הציר. העמדה הזאת היא בעצם נותנת לי טווח פריפריאלי, אני יכול לראות מה קורה בהמשך הכביש. אין מצב שאני מפספס משהו שקורה פה, אין סיכוי. לפתוח? אז בזמן שהחברים מתארגנים, חשבתי להראות לכם את המכון. בואו נתחיל. איזה כזה מוטיבציה. להגן על המשפחות פה, שממש ממול. וואלה המשפחות, האזרחים שאתה רואה פה שאומרים לך תודה, מעריכים אותך. הלילה, המשימה היא לתפוס ולהחרים כספי טרור מתוך בית פלסטיני. זה אומר שהכפירניקים יצטרכו לפרוץ בחשאיות לתוך בית בכפר עוין ולאתר בו כמות כסף גדולה לייצור נשק בלתי חוקי ולפעולות חבלניות שנועדו לפגוע במדינת ישראל. זו משימה מורכבת, אבל תהיו בטוחים שהכפירניקים יגיעו אליה מוכנים. ובעצם ככה פורקים רגלית. זה בית עם 4 דירות, 2 קומות. חיפושים קפדניים, בסדר, אנחנו מדברים פה על כמעט 20 אלף דולר. הוא הולך לעשות משהו עם הכסף הזה, או לקנות נשק, או לקנות פצצה, או לתרום לאיזשהו ארגון או משהו כזה, בסדר, כלול לשעבר פעמיים, של עניינם שלא צפות. תהיו חדים, תהיו דרוכים, הכל ברור. טוב, זה קורה, נכנסים לרכב. עכשיו יש לנו הליכה של 800 מטר, אם אתם לא תראו כלום, זה בגלל שאנחנו הולכים בחושך מוחלט כדי להיכנס לכפר בהפתעה. אנחנו חפים פה, על הגגות, על החלונות, לראות שלא זורקים אבנים, לראות שלא מתקרבים לפה אנשים, לראות שאף אחד לא בורח מתוך הבית. בעצם תמיד הכסף, סכום כזה גדול, אף פעם לא נמצא גלוי. אנחנו נמצאים בעליית גג. תמיד הוא מתחת לאיזה שידה, או מתחת לאיזה תחתית כפולה. אנחנו צריכים לחפש את המקום שהם יחביאו אותו. בעצם אנחנו עכשיו חיפשנו אם הכסף נמצא פה על איזה גג ובנייה.
טוב, הכפירניקים ימשיכו במשימת כספי הטרור הזו ובמשימות האחרות. את חלקן הם מסיימים באותו ערב, חלקן מתמשכות, אני לצערי כבר לא אהיה כאן. עכשיו אני מבין מי הם הכפירניקים. זכיתי להכיר לוחמים מיומנים ורציניים ולצאת מפה עם חברים. אז את מי אני אכיר בסרטון הבא? הציעו בתגובות ותירשמו לערוץ כדי לגלות בהמשך.